מנסים לגנוב את ההצגה, איזה נגדם שופטים, אתה מסתלבט? יש שופט באיזה משחק, שהוא שופט אותנו, אני רואה שהכוון כאילו עושה הרבה טעויות. כל רגע מרים את הדגל סתם, ואתה רואה שהוא כאילו קשה לו, הוא עוד לא ברמה של בוגרים ליגה ג' חלילה, בלי לפגוע בו, והוא עושה רק טעויות. כל שנייה מרים את הדגל, מוריד את הדגל, ואני אומר לשופט, מה, אתה הורג אותנו, מה אתה מקשיב לו? הוא הורג אותך, הכוון הזה גומר אותך. הוא אומר לי, בסדר, תרגע, הכל טוב. והשופט עושה מה שהכוון, וכולם רואים את זה שהכוון לא ברמה, לא קשור. יש הרבה לא שופטים. קשור, ואני התחלתי כבר לריב איתו כבר במילים כבר לא יפות עם השופט. די, ומה, תעיף אותו, אסור לך לשפוט עם הכוון הזה יותר. דקה 80, זה בא אליי, אומר לי, אתה יודע שהכוון הבן שלו. אחלה ארז וטרני. אני אומר לו, עכשיו אתה אומר לי, אני שעה מקלל אותו, את הבן שלו, את הזה. אני לא רוצה להגיד לך מה הוא אמר לי אחרי זה. אחלה ארז, מעריץ צדוק שלנו. כן? ארז כל פעם מתכתב איתי. לא, אבל תשמע, אני אומר לו, סוף המשחק בא, אני לוקח אותו בביסיטר.